שלום לצופי הערוץ שלנו, אני יהודה בחנה מקהילת רואי ישראל בירושלים ואנחנו ממשיכים את הסדרה מדי שבת בשבתו והיום אנחנו בפרשת בלק. בלק הוא מלך מואב. מואב זה חלק ארץ ממזרח או דרום מזרח ים המלח בשטח של ירדן. התורה מציירת לנו תמונה ברורה ומצביעה על כך שכל המי האזור חוששים מפניהם של העם החדש והמסתורי והמיסטור... שהולך ומתקרב לאזור. כולם שואלים, מה מקור הכוחות שלהם? ואולי השאלה שהכי נשאלת היא, איך אנחנו עוצרים את ההתקדמות שלהם? גם בלק מבין, כמו שכולם כבר הבינו, בני ישראל זוכים להגנה ולברכה מאלוהים. בלק משוכנע, בצדק, שהברכה או ההגנה הרוחנית על עם ישראל היא זו שמאפשרת את העוצמה ואת ההצלחה של העם. ובמצב כזה הצבא שלו נחות בהרבה מהצבא של ישראל, גם כי זה ממלא אותם במורל גבוה, שבא לידי ביטוי בתעוזה, אומץ, ביטחון עצמי. ולעומתם הצבא שלו הוא חושש. הצבא שלו בעל מורל נמוך, ללא תעוזה, ללא מוטיבציה. כך שבמצב הנוכחי, עימות פיזי היא לא האופציה הטובה או החכמה ביותר. ולכן בלק סוחר את שירותיו של בלעם, שהוא מעין מכשף להשכרה. המטרה היא לקלל את עם ישראל, לפגוע בכוח הרוחני שלהם, לפגוע במוטיבציה, בתעוזה, לפגוע בניצחונות הצבאיים ובהתקדמות של ישראל. במהלך הפרשה אנחנו נתקלים באתון שאלוהים פותח לה את הפה והיא מדברת עם בלעם. חז"ל פרשו על מנת להראות לבלעם שהפה והלשון, למעשה יכולת הדיבור, ניתנת או נלקחת על ידי אלוהים. על בלעם להיזהר בדיבור. יש כוח בדיבור. אלוהים אמר ונהיה העולם. בעזרת דיבור אנחנו מתקשרים, אנחנו משפיעים אחד על השני. בעזרת דיבור אנחנו מתארגנים ומשלבים כוחות, לטוב ולרע. במגדל בבל זה היה לרע, ואלוהים בלל את השפה ואת כוח ההתארגנות של האנשים. ובעזרת בלבול השפה אלוהים הפיץ את האנושות על פני כל הארץ. בכוח השפה אנחנו יכולים לקלל ולקלקל, אבל גם ההפך הוא הנכון. יש לנו את הכוח לברך אנשים, להעיר על ההצלחה, לעודד, לשבח. כל אחד יודע את זה. אנחנו לא מגלים כאן את אמריקה, אבל בדרך כלל אנחנו מרבים להעביר ביקורת וממיתים בחוות דעת חיובית. במילה אחת, אנחנו יכולים להרים אנשים למעלה, לשפר להם את היום. צריך לעשות את זה יותר. לאורך הדורות, הפרשנים שאלו האם סיפור האתון המדברת הוא חלום או מציאות? האמת היא שאפשר לקרוא את הסיפור הזה גם כמציאות וגם כחלום. כמציאות אני כחלק מהיהדות המשיחית מאמין באמונה שלמה שאלוהים ברא את העולם יש מאין. העולם הוא דבר חומרי שאלוהים ברא מכלום, מדיבור. אז אין לי קושי גם לא הקל שבקלים לפקפק ביכולת של אלוהים לאפשר לחמור לדבר. בנוסף לאפשרות הזו, ניתן לקרוא את השתלשלות האירועים כחלום. בלעם מבקש מהנציגים לישון אצלו, ולהמתין לתשובה מאלוהים. ובאמת, אלוהים נגלה אל בלעם בחלום הלילה. ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, ויאמר לו, אם לקרוא לך באו האנשים, קום, לך איתם. ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. לאחר האישור מאלוהים, שבלעם יכול ללכת עם אנשי בלק, התורה חוזרת ומתארת לנו את החלום. האתון שמתנהגת בצורה מוזרה, ולבסוף מדברת. כאשר הסיכום של השיחה עם האתון מחזיר אותנו בעצם לאישור ללכת עם שרי מואב. ויאמר מלאך אדוני אל בלעם, לך עם האנשים. ואפס את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. וילך בלעם עם שרי בלק. בלעם היא דמות מאוד מעניינת, מאוד מסתורית. אנחנו קוראים את הסיפור הזה ופתאום מבינים שבלעם הוא נביא גדול. הוא מלא ברוח אלוהים, ובתדירות הוא מדבר עם אלוהים. בלק סוחר את שירותיו מכיוון שיש כוח במילים שלו, הקללות שלו עובדות. זה תופס אותי לרגע בהפתעה. מה, אלוהים מתקשר ונותן כוחות גם לאחרים? אחרים שהם לא שייכים לאמונה התנ"כית? אחרים שהם אפילו נמנים ברשימת האויבים שלנו? מסתבר שכן. אלוהים הוא אלוהי כל בשר. אלוהים הוא לא רק האלוהים שלי או של עם ישראל, הוא האלוהים של כולם. מכיוון שהוא היחיד, הוא ברא את היקום. הוא ברא את האנושות, הוא ברא את כל הבריאה והוא מתקשר עם כולם. ובלעם הוא נביא מן, מן הגויים. במקרה של, שלפנינו בלעם הוא גם רשע וסופו מוות. ובכל זאת אלוהים מתקשר איתו וכתוב עליו, על בלעם, שהוא שומע אמרי אל ויודע דעת עליון. הברית החדשה מתארת את בלעם כנביא שקר. כלומר נביא אמת. הוא באמת שמע מאלוהים, אבל הדרך שלו היא רעה. הוא רודף בצע, הוא כאפתן, הוא מטעה ופוגע באחרים. את הדרך הישר עזבו, ויטעו, וילכו בדרך בלעם בן באור, אשר אוהב שכר העוולה, ותהי לו תוכחה על חטאתו, כי הבהמה האילמת דיברה בכל אדם. ותעצור בעבלת הקוסם. כאן ימים באיגרת פטרוס השנייה אנחנו מוצאים קטע שלם המדבר על מורה השקר, כדוגמת בלעם. הקטע מלמד אותנו שאפשר להיות חכם גדול, להכיר סודות, ואפילו דברים נסתרים של מעלה, ועדיין להיות רשע רודף בצע. בלעם מלמד אותנו שזה לא משנה כמה ידע יש לנו, מה שמשנה הוא מה אנחנו עושים עם הידע הזה. האם תאוות בצע זה תמיד רע? כי הרי כולנו רוצים להצליח. כולנו בוחרים ועושים החלטות על סמך כדאיות. מה יוצא לי מזה? השאלה הגדולה, למה זה חטא? האם זה חטא? זה הגיוני וטבעי שכל אדם פועל ממניעים שהם לטובתו. זה שומר עלינו, ובסופו של דבר, זה מה שמוביל אותנו להצלחה. האם ייתכן צדקה ללא רווח? האם ייתכן... אהבה ללא שנאה? קיים סיפור ישן שמדגים לנו את השאלה הזו, שני ענפים. הסיפור הולך כך: באמצע הכפר צמח עץ מיוחד, בעל שני ענפים. העץ הזה הפיק פירות מדהימים, אבל אף אחד לא אכל מהם, מכיוון שכולם ידעו שענף אחד נשא עליו פירות מורעלים, ולא היה ידוע איזה משני הענפים הוא המורעל. ואז הגיעו ימים קשים, לה... ואנשי הכפר לא היה להם מה לאכול, רק העץ העתיק, באמצע הכפר המשיך לגדול את פירותיו היפים. בני הכפר התאסבו סביב העץ ולא ידעו מה לעשות, האם להסתכן באכילת הפירות המורעלים או לא לגעת בהם ולגבוה ברעב. תושבי הכפר הסתובבו סביב העץ ולא הצליחו להחליט. ואז זקן השבט כתב פרי מאחד הענפים ונגס בו. כולם הביטו בו, והנה הוא ממשיך, נוגס ולועס. מהירו אנשי הכפר אל הענף הטוב והתחילו לאכול. במשך ימים רבים שמחו אנשי הכפר, יום אחד, אמרו אחד לשני, למה לנו לשמור על הענף המורעל? אין בו תועלת. והוא גם מסוכן! הוא עלול להשפיע לרעה על הענף הטוב. אנשי הכפר לקחו גרזן וקיצצו את הענף המורעל בצמוד לגזע, שלא יצמח שוב, והלכו לישון שמחים ומרוצים. אבל כאשר קמו אנשי הכפר בבוקר, העץ העתיק עמד אפור וחסר חיים. לסיפור הזה יש שורה של לקחים. הלקח העיקרי הוא, השאלה אם אפשר שיהיה טוב ללא רע. האם ייתכן אהבה ללא שנאה, שמחה, ללא עצב. אדם, ללא רצון לאכול, ללא תאווה לכסף, ללא קנאה, אין לו כעס. אדם כזה לא היה יכול לדאוג לעצמו כראוי, הוא לא היה דואג לכסף, לפרנסה, לא היה דואג להקים משפחה. כן? איזה כוח זה בעצם הכוח שמדרבן אותנו להתמיד, להתחרות, ללמוד, להצליח, להתחתן, להוליד ילדים, לעבוד ולהרוויח כסף? האם אנחנו יכולים לעשות את זה ללא תאווה, ללא גאווה, ללא קנאה, ללא שליטה, ללא כוחניות? הלקח של משל העץ הוא שבמציאות שלנו, כאן, בעולם הזה, לא ייתכן טוב ללא האפשרות לרע. כאשר אנחנו מעקרים את המורעל או את הרע, אנחנו למעשה מעקרים את העץ, מעקרים את האדם, והוא לא יצליח להפק כלום. אלוהים ברא אותנו עם שני כוחות שמתרוצצים בנו, והאיזון ביניהם יוביל אותנו לחיים מבורכים. זה לא בריא להיות באופן מוגזם בצד הנותן. זמן, כוח, אנרגיה, יחס, יכולת הקשבה, כסף. יש את הכל בכמויות מסוימות. וגם אם אנחנו נותנים מהמצרכים החשובים האלה לנזקקים, זה מגיע על חשבון משהו ומישהו אחר. זה מגיע על חשבון בן הזוג שלנו, הילדים שלנו, הקהילייה שלנו. זה מגיע על חשבון החברים שלנו. יש צורך להיזהר במוסר האולטרה צדקני. זה לא נכון ולא חכם לחשוב שאנחנו צריכים רק להשקיע באחרים, לתת לאחרים, כן? לתת לאחרים זה אכן מצווה, אבל בכל זאת, אנחנו לא מצווים לתת את כל השדה שלנו, אלא רק את הפאה, את הקצה, ואת מה שנופל לנו באיסוף. כל היתר שלך. זה בסדר לאהוב את עצמך, כדאי מאוד להשקיע בחיצוניות, להתאמן, להיות בכושר, להיראות טוב, להשקיע בגינה וליהנות ממנה. כדאי ורצוי להשקיע בבית ולרצות לחזור הביתה. זה הטוב וזה הבריא. אלוהים השקיע בעולם הזה, הוא ברא אותו ושתל אותו באהבה גדולה. בסוף ששת ימי הבריאה כתוב לנו, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. לרצות לקבל תשלום, רווח, זה לא דבר פסול. כאשר אנחנו חוזרים לבלעם, בסופו של דבר, מה היה החטא שלו? כי על פניו נראה שבכל שלב הוא שואל את אלוהים מה לעשות. אפילו כאשר בלק כועס על בלעם, בכעס דומה בלעם עונה. מההתחלה אמרתי שאני לא יכול לעשות שום דבר מבלי לקבל רשות מאלוהים. למעשה במקום לקלל בלעם מברך את עם ישראל בברכה שאנחנו עד היום מתפללים אותה בכל בית כנסת בעולם. מה טובו אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. אז איפה ומתי נקבע שבלעם רשע ורודף בצע? ושוב, מה רע ברדיפת בצע? רצון לקבל רווח או תשלום. אז כך, תאוות בצע זה לא עשיית רווח. לרוב זה הליכה בדרכים לא כשרות הכוללות רמאות או גנבה ושקר. רדיפת בצע מגיעה בתוספת פגיעה ממשית באחר, וזה פסול. הברית החדשה מניחה בפנינו רשימה די מפורטת מהדרישות למנהיג. צריך המנהיג להיות איש שאין בו דופי, לא עיקש, לא רגזן, לא מתמכר ליין, לא בעל אגרוף ולא רודף בצע. אלה חלק מהדרישות מהנהגה. לא להיות רודף בצע, לא לפגוע באחרים בתמורה לרווח. בסופו של דבר בלעם נותן לבלק עצה שפוגעת בישראל. הוא מציע להזנות את בנות מואב ובכך לפגוע בישראל. אנחנו יודעים שבלעם הוא זה שהציע להזנות את בנות מואב, מכיוון שככה התורה מספרת. לאחר המלחמה במדיין, בני ישראל חוזרים עם השלל, ובתוך השלל הזה נמצאים גם נשים. משה כועס מאוד ואומר, לא למדתם את הלקח? בנשים האלה, על פי העצה של בלעם, נפלנו לעבודה זרה. ויאמר אליהם משה, החייתם כל נקבה, הן הן היו לבני ישראל בדבר בלעם, למסור מעל באדוני, על דבר פעור, ותהי המגפה בעדת אדוני. סיפור בלעם מלמד אותנו שכל אדם אחראי למעשיו, ואנחנו ניתן דין וחשבון על המעשים שלנו. ועל ההחלטות שלנו. ישוע מסכם את זה בברית החדשה. ואני אומר לכם, כל מילה בטלה אשר ידברו בני האדם, ייתנו עליה חשבון ביום דין. אז בואו נשמר בדיבור שלנו. שבת שלום.